אין כאלוהינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו. מי אלוהינו, מי אדוננו, מי כמלכנו, מי כמושיענו. נודה לאלוהינו, נודה לאדוננו, נודה למלכנו, נודה למושיענו. ברוך אלוהינו, ברוך אדוננו, ברוך מלכנו, ברוך מושיענו. אתה הוא אלוהינו, אתה הוא אדוננו, אתה הוא מלכנו, אתה הוא מושיענו. אתה תושיענו, אתה תקום תרחם ציון, כי עת בהננה, כי במועד.